הצריקות שביזרנו פה ליד הבית, מצאנו פה חצר, מין בית מאולתר, בנוי מבלוקים, מכוסה בפח גלי, חסו פנימה, אני והכלבן, מצאנו 8 מטענים, מחוברים אחד לשני, מלופפים, באיזוליר בנד, מחוברים לקבלים, כמו שאתם יכולים לראות פה, הבית בסמוך לבית ספר, יש פה את האנטנה של בית ספר, המבנה עם הכחול לבן, תשים כחול לבן, זה הבית ספר, סמוך מאוד לבית ספר. בית, מרתף, עם מחסן מטענים, בדמות של הקונוסים של הלולופות, גנרטור שמחובר לדינמו, שמחובר לחוטים. כל המטענים מלופפים עם חוטים, הכל מחובר. בית שצמוד לבית ספר, של האום.